אנחנו רוצים למצוא מרחק בין שתי נקודות. ונתחיל מדוגמה. אז הנה דוגמה. בואו נמצא את המרחק בין שתי הנקודות שנתונות פה בציור. נקודה אחת תהיה הנקודה 5,2 והנקודה השנייה תהיה הנקודה 2,2. מה זה למצוא את המרחק ביניהם? זה למצוא את האורך של הקטע שמחבר אותנו. הדרך שבה נעשה את זה תהיה מין פעלול קטן, לא מאוד מבריק. אנחנו נייצר בציור הזה משולש ישר, ישר זווית. איך עושים את זה? אנחנו נמתח שני קווים, קו אופקי שעובר דרך אחת הנקודות, וקו אנכי שעובר דרך השנייה, ונקבל משולש ישר זווית. עכשיו נמצא את אורכי הניצבים של המשולש הזה. למשל, הניצב הזה, הניצב אנכי, האורך שלו הוא בדיוק המרחק בין ערכי ה-y של שתי הנקודות, בין 2 לבין מינוס 2. כלומר, האורך של הניצב הזה הוא 4. הניצב האופקי בציור הזה, האורך שלו הוא המרחק בין ערכי ה-x של שתי הנקודות, כלומר, בין 2 לבין 5, אורכו 3. אז עכשיו יש לנו משולש ישר זווית, אנחנו יודעים את אורכי הניצבים ואנחנו מחפשים את D, את אורך היתר, זה מה שרצינו למצוא. מי נחלץ לעזרתנו? כמובן, פיתגורס. מה אומר משפט פיתגורס? משפט פיתגורס אומר, במשולש ישר זווית, סכום אורכי הניצבים, סכום ריבועי אורכי הניצבים, שלוש בריבוע ועוד ארבע ריבוע, ארבע בריבוע, ארבע בריבוע שווה לריבוע של אורך היתר, כלומר ל-d בריבוע. ומכאן כבר מיידי למצוא את d, d יהיה השורש של סכום הריבועים של אורכי הניצבים. 9 ועוד 16, יוצא 25, והשורש הוא 5. אז פתרנו. בדוגמה מצאנו את המרחק בין שתי הנקודות בעזרת פעלול, בנייה של משולש ישר זווית מתאים, והפעלת... משפט פיתגורס. אנחנו נרצה לעשות את זה עכשיו באופן כללי. כלומר, לא בדוגמה קונקרטית, אלא במקרה כללי. שתי נקודות, x1, y1, x2, y2, למצוא נוסחה למרחק ביניהן. זה יהיה בדיוק מה שעשינו בדוגמה, רק באופן אבסטרקטי. לא להיבהל בסרטון הבא.